הכי מפורסם שלי. הכי קרח, יוצק עליה זהב, ויושב ומצייר את הציור הזה במשך 8 חודשים, שכל יום הוא יושב 8 שעות עם שערה של חזיר ומצייר. למה דווקא שערה של חזיר, יודעים? בהמשך אנחנו יכולים לראות
אולי יש שם את המופנה פחות שאני רוצה. כבר בחורות כמו שאני הייתי בן 17. ברוכים הבאים לתיאטרון, מוזיאון ואת החלק המרכזי הוא צייר אותו על הקרקע שאחרי זה העובדים ש... C'est bon, c'est bon.